ברוב השנים שתי הפרשיות ניצבים בערך מחוברים וקוראים אותם תמיד לפני ראש שנה. אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוקיכם. עם כל עשר המדרגות של עם ישראל, כולנו עומדים, ניצבים, זוכים בדין. בפרשת וילך, לקראת הסוף, יש את המצווה האחרונה של התורה לפי רוב מוני המצוות. המצווה של כתיבת ספר תורה. ושם כתוב, כתבו לכם את השירה הזאת, כאן כל התורה כולה נקראת שירה, ולמדה את בני ישראל, סימה בפיהם. יש פה שלוש פעולות. כתבו לכם את השירה הזאת, ולמדה את בני ישראל, סימה בפיהם. יש מוסבר שגימל הפעולות האלה זה כנגד חב"ד, חוכמה בינה דת, עצם המצווה לכתוב את הספר תורה, שכל אחד ואחד יכתוב את השירה, הספר תורה הזה, החוכמה, למדה את בני ישראל, למד את התורה הלאה, להסביר כוח ההסברה. ומצוות ההסברה היא מצוות הבינה, להבין את התורה הלאה. וסימה שזה יהיה בתוך הפה ממש, על זה כתוב דעת גניז בפומה. שזה כנגד הדעת שהוא גניז בתוך הפה, כלומר שהתכליס, זה שהתורה תהפוך להיות הדעת הפנימית שבתוך הפה של כל יהודי, שאיתו כל יהודי יתקיים את הפסוק, הכותרת לפני עשרת הדיברות, וידבר אלוקים את כל הדברים האלה לאמור, שהדברים ייאמרו, טען לשונים לתך, כפירושה חסידות, שהדברים ייאמרו מעצמם בדרך ממילא, במודעות טבעית, מתוך זה שזה נמצא בדעת שגנוז בתוך הפה. עכשיו על השלב האחרון הזה, שהוא בעצם התכליס של כל התורה כולה, הכל הולך אחר החיתום, וכאן יש החיתום של כל תרי"ג מצוות התורה, ובתוך החיתום גוף יש החותם של החותם, שזה סימה בפיהם. על זה יש שני מאמרי חז"ל שנקרא אותם בפנים, אחד זה של רב חיסדא והשני של רבי עקיבא. סימה בפיהם, אמר רב חיסדא, אין התורה נקנית אלא בסימנים, שנאמר סימה בפיהם, אל תקרא סימה אלא סימנה. הוא דורש, זה לשון נופל ללשון, זה דרוש לכאורה בדרך מליצה, שסימה בפיהם, הוא אומר שסימה זה כמו סימן, ואין התורה נקנית רק שעושים סימנים. בכל דבר צריך לעשות סימן כדי לזכור את דברי תורה, והסימנים צריך להיות בתוך הפה. זאת אומרת, כאילו להשתיל את הסימנים של התורה היטב בתוך הפה, שבזכות הסימנים האדם יזכור את כל התורה כולה. עכשיו, יש כאלה שאומרים שהוא דורש גם כן סימה מלשון סם, סימה טוב, וזה גם כן אוצר. זה מתנה, מכל סימן וסימן, זה איזה אוצר, איזה אבן יקרה שנמצא בתוך הפה. צריך שוב לשים את הסימנים האלה בתוך הפה. ככה דורש רב חיסדא. רב חיסדא הוא חסד, כשמו כן הוא. תכף נסביר את זה יותר, הוא שייך למידת החסד, לקו החסד. רבי עקיבא, לעומתו, אז השורש שלו זה בגבורות כתוב, בגבורות של אמא, הילאה. אז מה אומר רבי עקיבא? תניא. רבי עקיבא אומר, מניין שחייב אדם לשנות לתלמידיו עד שתהי סתורה בפיהם, שנאמר סימה בפיהם. הדרוש של רבי עקיבא זה הרבה יותר לפי הפשט. הרי מה הפשט אומר? הפשט אומר כי כתבו לכם את השירה הזאת, צריך לכתוב, למדה את בני ישראל, צריך ללמד את זה. עד כמה, עד כדי כך צריך ללמד את זה, סימה בפיהם, צריך ללמד את זה כל כך טוב, עד שכל הדברי תורה יהיו סתורים, שהתורה תהיה סתורה בפי התלמידים. אז אם כן, זה המשך ישיר של הלמדה. לפי רב חיסדא, זה גם כן כמובן שייך ללימוד, רק שיש בזה חידוש. וזה איזה וורט מחודש שלא הייתי יודע מהלמדה. כאילו, זה לא רק למדה עד הסוף.
אני תורה בקיר, זה כמו למדה עד הסוף, עד שהתורה תהיה סתורה בפיהם. הרב חיסטה זה איזה וורט חדש, צריך לעשות את התורה סימנים. אז קודם הסברנו שהדעת גן ניס בפומה, שיש דעת בתוך הפה. ידעו שבדעת יש טרין, איטרין, איטרה דחסדים ואיטרה דגבולות בתוך הדעת ובתוך הפה. אז יש לומר, כמו שהזכרנו קודם, שרב חיסטה מצד החסד, מצד האיטרה דחסדים, ושם צריך לשים דברים נחמדים, כאילו רמזים, כל מיני רמזים, סימנים נחמדים בתוך הפה, כדי להקנות את התורה בנפש. רבי עקיבא פשוט מפיש שהדברים צריכים להיות סתורים, אתה צריך ללמוד את זה היטב, הכל יהיה פיקס, סדור, לגמרי. זה יותר מצד הגבורות. עכשיו, ידוע שהדעת משפיעה ליסוד, ומהיסוד השפע יורד למהות. בדרך כלל הפה זה המהות, סימה בפיהם. מלכות פה, תורה שבה הפה קרין לנו. הדעת הוא גנוז בתוך הפה, הלשון שבתוך הפה הוא היסוד שבפה. עכשיו, ביסוד יש גם כן תכונה של סדר. כמו שהסברנו הרבה מאוד פעמים, שאפילו בתוך המילה יסוד יש את שתי אותיות הראשונות של השורש סדר. והיסוד מסדר כמו גולות בתוך סינור צער, מסדר את הדברים, שהדברים יהיו מסודרים. מאיפה הכוח הזה של הסדר בתוך היסוד? הוא מקבל את זה מהאיתרא דגבורות של הדת. אבל היסוד הוא גם הצדיק. הצדיק יסוד עולם. והצדיק נקרא סימן הבעלמה, כמו שרשבי אמר על עצמו, שאני הסימן של העולם, אני הסימן הבעלמה. זה מצד החסדים של הדעת. עכשיו, שניהם, גם הסימן, הסימנה בעלמה, וגם הסדר, שניהם מושפעים מהדעת ליסוד, מהיסוד למחות. עכשיו, אמרנו שהפרשה הזאת, אנחנו קוראים תמיד לפני ראש שנה, לפני השנה התחלה. אז זה מאוד מאוד יפה, שלפני השנה החדשה יש מאמר חזל דווקא על המצווה שחותמת, מסיימת את כל התורה כולה, והסוף של הסוף של הסימה בפיהם, שזה קשור לסימנים עשי. במקום אחר חזל דורשים סמך העין, סימנים עשי. אז מה זה רומז? למה קוראים את זה לפני ראש השנה? זה בעצמו סימן ורמז מובהק, יפהפה, שלפני כל שנה צריך לעשות סימנים השנה הבאה. סימה בפיהם, שאפשר לזכור ולכוון ולשמוח. אמרנו שהסימנים זה רב חיסטה, יש בזה הרבה חסד וכיף בסימנים. לכן זה המקום בקיצור נמרץ לומר כמה סימנים של השנה הבאה עלינו לטובה, שהיא שנת הפרט גדול עם האלפים, זה האלפים תשע"ב, והפרט קטן זה רק התשע"ב בלי האלפים. אז נאמר רמז אחד של הפרט קטן ורמז אחד של הפרט גדול, ובזה אנחנו נקיים גם כן את הסימה בפיהם, שנעשים סימנים בתוך הפה. נתחיל מהקטן, וזה הקטן גדול יהיה, והתשע"ב הוא בגמטיה שלושת חלקי הזמן, עבר, הווה, עתיד. יש משהו בשנה הזאת, שהשנה הבאה עדיין טובה, זה כולל את כל הזמן. כל מה שהיה, כל מה שהווה, כל מה שעתיד להיות. תשע"ב, בגימטריה, עבר, הווה, עתיד. אנחנו זוכרים את הרמז המפורסם של הבודפיה, הבראשית, המילה הראשונה של התורה, שזה גם כן רומז לראש השנה, כידו שבראשית אותיות באלף תשרי. אומר אבו לפיה שבראשית בגמת יש שלושה דברים יחד. אז יש הרבה פירושים מה זה שלושה דברים, מה זה השלושה דברים שהם רמוזים במילה הראשונה. אז דבר שמאוד קרוב לפשט של הרמז הזה,
הוא שהיות שבראשית, כתוב שבראשית זה התהוות הזמן. מלמעלה מהזמן. מה הדבר הראשון שברא אלוקים שהשם ברא בראשית? הוא ברא את הזמן. אחר כך את השמיים ואת הארץ. הוא קודם כל זמן, אבל הוא ברא את הכל בנקודה אחת. בראשית זה תמיד סמוך למלכות, בראשית ממלכת, יהויקים, צדקיהו, בתנך. מה זה שורש המלכות? זה גם כן הנקודה שמחברת את כל הזמן עם השם מלך, השם מלך, השם ימלוך, לעולם ועד. לכן התפוננות מאוד מיוחדת של השנה הזאת הבאה לנו טובה, סימני מעשה, סימה בפיהם, זה שנזכה לחזור לנקודה של המעלה מהזמן, שמחברת כל הזמן ביחד. תשע"ב בגימטריה, עבר, הווה, עתיד, הכל יחד. כמו שדורשים שם הוויה, היה, הווה, יהיה, הכל אחד, השם אחד. זה היה רמז אחד של הפרט קטן. רמז אחד של הפרט גדול, 5,772. פעם אחת ב-26 שנים יש כפולה של 26. כפולה של שם הבא, והנה בשנה הזאת אנחנו הגענו בשעה טובה ומוצלחת לשנה שהיא כפולה של שם הבא. אז נחלק את 5,772 ב-26 שם הבא ברוך הוא, שהשם הבא הוא היה ויהיה, עבר ועתיד יחד. הוא 222 פעמים שם הבא. אם הייתי מחבר את המספרים ביחד במקום להכפיל אותם, אז 222 ועוד הוויה שווה רמח, אברהם, בהיברם, באברהם, מספר מאוד חשוב בתורה. אבל עכשיו אני מכפיל אותם. עכשיו, מה זה ביחס לשם הוויה? איזו מילה בתורה הולכת תמיד ביחד עם שם הוויה? שהמילה הזאת שווה 222. 100 פעמים זה הולך ביחד בתנך. וידבר השם. וידבר השם, והמילה וידבר זה 222. 6 פעמים 37, גם מספר מאוד חשוב בקבלה. יש 70 פעמים בתורה וידבר השם משה לאמור, הפסוק הכי שכיח, הכי נפוץ, עומד גם הכי חשוב בכל התורה כולה. יש עוד 30 פעמים בתנך וידבר השם. זה גם כן, זה חלוקה מדהימה של 100 פעמים בדיוק, לא פחות ולא יותר, שמתחלקים ל-30 כמו גר וזעת, ולפעמים השבע הוא למעלה מהגימל. כמו בסוד ממתתת, שאין כאן המקום להרחיב. בכל אופן, יש בדיוק בכל התנך 100 פעמים וידבר השם. שאם מחברים את זה, זה אברהם, אבל אם מכפידים אותם, זה הסימן של השנה הבאה עלינו לטובה. אז אם כן, זה שנה של וידבר השם כפשוטו, שהשם מדבר, ורש"י אומר, וחז"ל אומרים שדיבור זה לשון חיבה, כלומר שמתייחס אלינו. מתקשר איתנו בדיבור החביב, בדיבור שגם כן בהדיה במפורש, אומר בדיוק מה הרצון שלו, מה התענוג שלו, מה האמונה כביכול שלו. את כל הכתר, כל הלא מודע של כביכול, של התעלומות, איתו הכל, שבו הכל מדבר, ממשיך, הוא גם כן נותן לנו את כוח הדיבור שידבר עמים תחתינו. זה כוח של הנהגה, דבר אחד לדור. ואם זה כבר יוצא כזה מספר שלם, של 100 פעמים וידבר השם בכל התנך, אז צריך לקשר את זה גם עם 100 ברכות, שחייב אדם לברך 100 ברכות בכל יום, שמתוך הוידבר השם, תומשך ברכה ושפע רב בכל העולמות, שיהיו כאן 100 פעמים וידבר השם, וידבר פעמים השם, התשע"ב, עם 100 ברכות בכל יום, שכל יום והיום של השנה הזאת הבאה, יהיו 100 ברכות מן השמיים, בבני, חי, מזוני, בגש, מיוס וברוכניס וכול, הורי ויחי.